שימו לב, אנחנו נמצאים פה במשרדו של מנהל בית החולים שיפא, בואו תראו מה מצאנו. כפי שאתם רואים, המשרד של מנהל בית החולים, בחוץ אפשר לראות הרחבה מפורסמת של בית החולים, את הבניין הקטרי ממול ואת בניין המיון פה משמאל. בואו איתי לחדרים. בסמוך למשרד המנהל, שני חדרים שנועדו לשהייה של מחבלי חמאס. בהם נמצאו גם רימונים, גם מרגמות, כדורים והרבה כספי טרור.